אפס חשבון חשמל, אפס פליטות, והכל עובד. אוקיי? אז עכשיו... שהפתרון הוא גם וגם וגם. זה לא שבוא שהמדינה תפתור את זה, וזה לא שאנשים מלמטה, אלא זה גם וגם וגם, כי זה הסקייל של הבעיה שאנחנו מתמודדים איתה. ואני, מהניסיון שלי, קודם כל אני חבר ב-JFM, אתם יודעים, כן? הפתרון מצוי בזה שאנחנו נחליף דיסקט. זאת אומרת, שאנחנו נתחיל לספר לעצמנו סיפור חדש לגבי מה זה אומר לחיות בעולם, מה זה אומר לייצר חיים מקיימים לילדים ולנכדים שלנו.